הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי, והיא: איך בן אדם יכול לבטל את הרצון העצמי שלו? ואני אסביר את העניין. יותר מפעם אחת הבנו שטוב ורע תלויים ברצון של האדם. בן אדם יכול להיות בגיהנום, אם הוא רוצה את זה זה טוב. בן אדם יכול להיות בגן עדן, אם הוא לא רוצה את זה זה רע. הרצון של האדם הוא אחראי אם האדם ירגיש טוב או רע. וגם הבנו שאם אין לאדם שום רצון בכלל, ממילא הוא לא יכול להרגיש רע, שזה כמובן בטוח, כי אם אין לך רצון, אז איך אתה יכול להרגיש רע ואין שום התנגדות. ודבר נוסף שהאדם צריך להבין, כשהוא יהיה שם הוא יבין, זה שכאשר אין שום רצון בכלל, אז מרגישים שלמות. לא מרגישים טוב של מילוי רצון, לא מרגישים רע של היעדר מילוי רצון, אלא מרגישים סוג של שלמות. והשאלה הנשאלת היא, זה בעצם איך האדם יכול לבטל לגמרי את הרצון העצמי שלו. והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. מי שרוצה לבטל את הרצון העצמי שלו לגמרי, צריך לחזור, צריך להגיע למקום שבו לא היה רצון עצמי. מה זאת אומרת המקום שבו לא היה רצון עצמי? התשובה היא פשוטה. במציאות שלנו יש רבדים שונים. יש רובד של נפרדות ויש רובד של אחדות. לדוגמה, יש לנו במציאות שנאה ואהבה. יש במציאות שלנו כל אחד ואחד חווה אני ולא אני. כל אחד יודע מה זה אני ומה זה לא אני. יש במציאות שלנו הבדלים של מקומות, ימין ושמאל. יש במקומות שלנו הבדלים של זמנים, לפני ואחרי. יש המון כל מיני הבדלים, כל מיני נפרדויות. אחד מהנפרדויות זה הנפרדות של אני רוצה ואני לא רוצה. לדוגמה, אני רוצה משהו, שזה בעצם אומר שאני לא רוצה את ההפך של מה שאני רוצה. וכל הדברים שנפרדים בעולם, כולם מחוברים אחד לשני. איפה הם מחוברים? הם מחוברים במהותם. זאת אומרת, המהות של המקום שלנו, לדוגמה, הוא האין מקום. זאת אומרת, לפני המקום לא היה מקום. משמע שהמקום, ממה הוא עשוי, במרכאות, מאין מקום. זאת אומרת, כל המקום כולו נמצא בשום מקום. אותו דבר לדוגמה לגבי, נגיד, עניין של סיבה ותוצאה. יש סיבה ויש תוצאה. מה היה לפני הסיבה ותוצאה? היה מקום שבו הסיבה ותוצאה היו כישות אחת. מה קדם לביצה והתרנגולת? הביצה והתרנגולת כישות אחת. הרעיון הוא די פשוט. גם הרצון של האדם הייתה נקודה או קיימת, זה לא הייתה בעבר, קיימת כרגע בהווה פרספקטיבה מסוימת, עומק מסוים של המציאות, שבו אין הבדל בין רוצה לבין לא רוצה. אין הבדל בין יש רצון לבין אין רצון. אין הבדל בין אני ללא אני. אין הבדל בין דבר להיפוכו. אין הבדל, הכל אחד. כי במהות של המציאות, בהוויה שמהווה את הכל, הכל אחד. מה זאת אומרת ההוויה שמהווה את המציאות? כל הדברים שישנם במציאות, וכאשר אני אומר כל הדברים שישנם, אני מתכוון כל מה שישנו ברמה הפיזית, כל מה שישנו ברמה המטאפיזית, במרכאות, נגיד, מחשבות, רגשות, תחושות, רצונות, תודעה עצמית, זמן, מקום, כל מה שישנו, מאחורי כל הדברים שישנם, יש הוויה אחת, יש משהו אחד שעומד מאחורי כל הדברים. ההוויה הזאת, יכול להיות שיש כאלה שיקראו לה כלום, יכול להיות שיש כאלה שיקראו לה שום דבר, יכול להיות שיש כאלה שיקראו לה בלתי נתפסת, יכול להיות שיש כאלה שיקראו לה הדבר שאי אפשר לחשוב עליו, זה לא משנה. אבל הנושא הוא פשוט, מאחורי כל הדברים בעולם, יש משהו שנמצא ברובד הבסיסי ביותר. בואו נגדיר אחרת, המכנה המשותף, הרחב ביותר, של כל הדברים בעולם, הוא ההוויה שמהווה את המציאות. זאת אומרת, גם אם ניקח את הזמן ואת המקום, כישות הכי בסיסית שקיימת בכל הדברים, כי כל מחשבה, רצון, רגש, תודעה, ישות, לא משנה, כל דבר שישנו, הוא ישנו בתוך זמן כלשהו ומקום כלשהו. כל ישות באשר היא, מעצם הגדרתה כישות, זה אומר שיש אותה ויש דבר אחר, שזה בעצם מקום. יש את הדבר, יש את האני, נגיד בן אדם אומר את המילה אני, זה זמן ומקום. למה? יש אני ולא אני, אז יש מקום, כאילו יש מציאות שמכילה בתוכה את הישות של האני ואת הישות של הלא אני. זאת אומרת שהמילה אני יוצרת בתוכה מקום, יוצרת את האני ואת הלא אני. המקום מכיל בתוכה את האני והלא אני. גם זמן, כשבן אדם אומר את המילה אני, בעצם זה זמן, כי אם יש אני, אז יש לא אני, ואז זה זמן, יש לפני אני, ויש אחרי לא אני. כאילו יש לנו שתי ישויות, ולעבור בין שתי הישויות האלה, בעצם יש פה עניין של זמן. כי גם אם שתי ישויות נמצאות באותו מקום, אז אנחנו עוברים ביניהם באמצעות זמן. בכל מקרה, הנושא הוא פשוט.
אם לא היה זמן ומקום, לא הייתה שום ישות קיימת. כי אם אין זמן ומקום, אז לא יכול להיות אני ולא אני, לדוגמה. כי אם אין זמן, אם יש רק, נגיד, רק רגע אחד, מה שייך לומר, אני ולא אני. הרי ברגע אחד אין אני ולא אני, יש משהו אחד, זה לא אני וזה לא לא אני. אין עדיין את הנפרדות של אני והלא אני. בכל מקרה, ראינו שכל דבר שישנו, קיים בתוך זמן ומקום. והזמן והמקום עצמה, מה הם? הרי הם לא אותו ישות. הרי זמן זה לא מקום ומקום זה לא זמן. למרות שהם די דומים או חופפים או... או אפשר להגיד שהם דומים בהרבה דברים, אבל אף על פי כן, כל אחד ואחד יודע שזמן זה דבר אחד ומקום זה דבר אחר, זה מקום. וזמן זה משהו אחר, יש הבדל בין זמן למקום. ומה עומד מאחורי הזמן והמקום? מאחורי הזמן והמקום עומד האחדות הפשוטה של המציאות. המקום או התפיסה שבה אין זמן ואין מקום. זאת אומרת, האחדות, הכלום, העין, האינסוף, הבלתי מוגדר או מה שזה לא יהיה. והעניין הוא די פשוט. מאחורי כל הדברים בעולם יש הוויה אחת שמהווה את הכל. וזה נכון גם לגבי הרצון העצמי של האדם. יש הבנה מסוימת של המציאות ששם אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. כי מה זה אני רוצה? שבאדם אומר אני רוצה. מה זה אני רוצה? זה רק תחושה. ואדם מרגיש חוויה של רצון. מרגיש חוויה של היעדר רצון. בן אדם שאומר אני בוחר לעשות ככה, אני לא בוחר לעשות ככה. מה זה אני בוחר? מה זה בחירה? בחירה זה תחושה. יש לך תחושה מסוימת של השלמה עם המציאות, זה קוראים לזה סוג של בחירה. אם אתה חווה רצון ואחר כך אתה חווה שקרה הדבר שאתה רוצה, לחוויה הזאת קוראים חוויית בחירה. אם אתה רוצה משהו וקורה הפוך לדבר הזה, לרצף האירועים הזה של לא רוצה וקורה, קוראים לזה לא, אין בחירה. כנה לגבי האני, שבן אומר את המילה אני, מה זה אני? שבן אומר אני, מה זה אני? אני זה רק תחושה, יש תחושה של אני. רובוט יכול לעשות בדיוק את כל מה שבן אדם עושה, בעיקרון, אפילו לעשות דברים יותר טובים. מה ההבדל בין הרובוט לאדם? או יותר נכון, מה ההבדל שהאדם חושב שיש בין הרובוט לאדם? לגבי האני, אני מרגיש שאני קיים, יש לי תודעה עצמית, הרובוט לא יודע שהוא קיים. אוקיי. אבל מה זה אני? אני זה רק תחושה. אתה מרגיש שאתה קיים. זה לא מעבר לכך, כי כל מה שמבחינת יכולות שלך, מבחינת הביטוי של האני, גם הרובוט יכול להתבטא בדיוק באותו מידה כמו שהאדם עם האני, עם התודעה יכול להתבטא. מה ההבדל? ההבדל זה בתחושת האני. הוא מרגיש אני והוא, אנחנו אומרים שהוא לא מרגיש אני. ומאחורי כל הדברים בעולם, מאחורי כל התחושות בעולם, מאחורי התחושה של הרוצה והלא רוצה, מאחורי כל הדברים בעולם יש את האחדות הפשוטה, את הפרספקטיבה, את המהות, ששם אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. ואחד מההסברים, יש הרבה הסברים למה אין שם הבדל בין רוצה ללא רוצה, אבל אחד מהדברים למה אין רוצה ולא רוצה, כי בנקודה שאין בה מקום וזמן, בנקודה שבה כל הישויות הן אחת, ממילא גם לא שייך לרצות שום דבר. לא שייך לרצות ולא שייך לא לרצות. כי כדי שבן אדם ירצה משהו, בעצם הדבר הזה צריך להיות מוגדר. אני רוצה משהו מסוים. הדבר הזה נפרד משאר הדברים. אבל כאשר כל הדברים בעולם, כל הישויות, כל המצבים, בן אדם אומר, אני לא רוצה למות. אני רוצה לחיות. אוקיי. אבל בפרספקטיבה שבה החיים והמוות, האירוע של החיים והמוות זה נמצאים בשתי נקודות שונות בציר הזמן. אבל בפרספקטיבה שבה כל הרגעים של הזמן נמצאים באותו רגע, אז החיים והמוות הם בעצם ישות אחת. אז מה שייך להגיד אני רוצה לחיות ולא רוצה למות? הרי זה נמצא באותו רגע. אין הבדל בין לחיות ללמות. אותו דבר לגבי כל שאר הרצון, בן אדם אומר אני רוצה לגור פה ולא רוצה לגור שם. אבל בהבנה, בנקודה הפנימית שבה שם ופה זה אותו דבר. אז מה שייך להגיד אני רוצה להיות שם ולא רוצה להיות פה, או להפך? מה שייך? לא שייך. זאת אומרת שבפרספקטיבה של הלפני, בפרספקטיבה של המהות של המציאות שהיא קיימת כרגע, זה לא משהו איזה בדיוני, זה כרגע קיים. כל הדברים כרגע מחוברים במהות אחת שהיא מחוץ לזמן ומחוץ למקום. כאשר האדם מבין את זה ומתבונן בזה, על ידי זה בסופו של דבר הוא מגיע לאחדות הפנימית שבה אין לו שום רצון כלל. וזה לא שאין לו רצון, כי יש לו רצון, הרצון הוא חלק מהמציאות. אין לו רצון, הכוונה היא שהוא לא חווה את הרצון בצורה רעה. כי הרצון הוא שורש הסבל של האדם. אתה רוצה, אתה מרגיש רע, אתה חווה חסר. אבל אם אתה תשאל את עצמך, ועכשיו ניתן עוד כיוון, אם בן אדם ישאל את עצמו מספיק פעמים, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? למה אני רוצה את מה שאני רוצה? ומה הסיבה? ומה הסיבה? ומה הסיבה? בסופו של דבר הוא יגיע לשורש הרצון. ושורש הרצון זה האחדות הפשוטה שבו אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. ואז הוא ימשיך לרצות, כי גם הרצון קיים. אבל הוא יחווה את הרצון בצורה של שלמות שבה אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, ושיהיה לכולם המשך יום של רצון אמיתי וטוב
שבו אין שום חיסרון כלל. תודה.